רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. הפרק בחסות מובילאי, המובילה העולמית בפיתוח, ייצור ושיווק מערכות סיוע מתקדמות לנהג ופיתוח רכבים אוטונומיים, המגייסת מפתחים ואלגוריתמאים בתחומי הבינה המלאכותית, ראייה ממוחשבת, עיבוד תמונה ועוד. מובילאי היא כבר שם דבר בפיתוח מערכות עזר לנהיגה בטוחה, ובשנים האחרונות היא מעמיקה את החדירה שלה לשוק הרכב העולמי עם מערכות שמשתלבות באופן אינטגרלי ועמוק יותר עם החיישנים, מערכות ההיגוי והבלימה של כלי הרכב, כך שמערכת העזר לא רק מתריעה על יציאה מנתיב או אירוע דומה, אלא גם לוקחת שליטה על הרכב ומונעת את התאונה. את הדורות הבאים של המערכת של מובילאי אנחנו נמצא ברבות מהמכוניות האוטונומיות שינוע על הכבישים שלנו בשנים הקרובות. מובילאי מזמינה אתכם להצטרף אליה ולהיות בורג מרכזי במהפכת הנהיגה האוטונומית. מובילאי מגייסת בוגרים מצטיינים ואנשי אלגוריתמים בתחומי הבינה המלאכותית, למשל Deep Learning, ראייה ממוחשבת, Data Science, מפתחי C++, Embedded, Python, חומרה, ולידציה, QA ועוד. בקרו באתר המשרות של מובילאי בכתובת careers.mobileye.com/positions. ספרו להם שהגעתם דרך רשת עושים היסטוריה. שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה. פרק 257. עמק המוזרות. עושים היסטוריה. עם רן לוי. בשנת 1988 הייתה פיקסאר חברה צעירה וקטנה יחסית. היום אנחנו מכירים את פיקסאר כאולפן שמאחורי הצלחות קולנועיות פנומנליות, כדוגמת צעצוע של סיפור ומשפחת סופר-על, אבל אז, בשלהי שנות ה-80, אנימציה ממוחשבת הייתה עדיין בחיתוליה, והחברה התמודדה עם קשיים כלכליים לא קלים. מנהליה של פיקסאר חשו שהם חייבים להוכיח לעולם את הפוטנציאל הגלום באנימציה ממוחשבת, ולשם כך הגו רעיון לסרטון אנימציה קצרצר בשם Teen Toy, צעצוע בדיל בתרגום חופשי, ובמרכזו שתי דמויות, בובת צעצוע קטנה ותינוק קטן בשם בילי. לעלילת הסרטון הזה אין משמעות רלוונטית. Teen Toy היה סרטון הדגמה לטכנולוגיית האנימציה הממוחשבת החדישה של פיקסאר, שיועד להיות מוקרן בכנס מקצועי בפני מהנדסים ומדענים מתחום הגרפיקה הממוחשבת. סטיב ג'ובס, בעליה של פיקסאר, אישר תקציב חריג של $300,000 לשם הפקת הסרטון, ולכולם היה ברור שעתידה של החברה מותנה ביכולתו של הסרטון להרשים את באי הכנס. אנשיה של פיקסאר עבדו ימים ולילות על הסרטון. מילולית, הם ממש ישנו במשרד, ועדיין הצליחו להשלים רק כשני שליש מהסרטון בזמן לכנס. ובכל זאת, Teen Toy היה הצלחה מסחררת. בימינו, אנחנו כבר רגילים לפלאי האנימציה ממוחשבת ולקסם של פיקסאר, אבל עבור באי הכנס, זו הייתה הפעם הראשונה שהם חזו בגרפיקה קומית קדמת. כשהסתיימה ההקרנה, נעמד הקהל על רגליו והריע בתשואות רמות ומחיאות כפיים סוערות. היה רק יוצא דופן אחד, התינוק. כמעט כל מי שצפה בסרטון העיר שבילי נראה רע, ממש רע. זה לא שהאנימטורים של פיקסאר לא ידעו להנפיש דמויות כמו שצריך. להפך, איש הצעצוע הקטן היה עשוי נפלא, והקהל הוקסם מתנועותיו והבעות פניו. היה זה בילי התינוק, שבאופן ספציפי משך אליו את כל האש. אחד הצופים כינה אותו פיסת האנימציה המפחידה והמטרידה ביותר בהיסטוריה של האנימציה. זו תגובה מפתיעה מאוד, בהתחשב בעובדה שבילי היה גם פיסת האנימציה האנושית המתוחכמת והמדויקת ביותר בהיסטוריה של הגרפיקה הממוחשבת עד אותו הרגע. תווי הפנים שלו, שרי הגוף, האנימטורים של פיקסאר עמלו והזיעו על כל פיקסל ופיקסל של בילי. אז מדוע בילי הטריד כל כך את הצופים? התשובה לשאלה הזו, כך מסתבר, נתגלתה כבר 18 שנים קודם לכן בצידו השני של העולם. מסאהירו מורי הוא פרופסור יפני לרובוטיקה. החיבה היפנית לרובוטים, ובפרט רובוטים בעלי חזות אנושית מאוד, היא עובדה ידועה,
אבל אולי תופתעו לשמוע שבשנות ה-60 וה-70 של המאה הקודמת, היפנים לא התייחסו ברצינות לרובוטיקה. מורי, שב-1970 היה פרופסור להנדסה במכון של טוקיו לטכנולוגיה, נחשב לאוף מוזר בקרב אנשי האקדמיה היפנים, בגלל העיסוק האובססיבי שלו ברובוטים, ותודו שלהיות מוזר ביפן זה הישג לא מבוטל בהתחשב במוזרות הכללית של העם היפני. באחד הימים נתבקש מורי לכתוב מאמר למגזין טכנולוגיה יפני, לגיליון בנושא הקשר שבין פילוסופיה ורובוטיקה. מורי חיפש נושא מעניין לכתוב עליו, ונזכר במשהו שחווה בילדותו. ציטוט, מאז שהייתי ילד, מעולם לא אהבתי בובות שעווה. הן תמיד נראו לי קצת קריפיות. באותו הזמן שנתבקשתי לכתוב את המאמר, פותחו הזרועות התותבות האלקטרוניות הראשונות, והן גרמו לי לאותה התחושה. סוף ציטוט. מורי מכוון בדבריו לידיים תותבות שמסוגלות לנוע בתגובה לאותות ממערכת העצבים של הגוף, ובפרט לניסיון לשוות להן מראה אנושי טבעי. לצבוע אותן בצבע האור, עם פלומת שיער, רמזים של כלי דם וכדומה. ניסיונו של מורי לימד אותו שדווקא הניסיון הזה לתת לידיים תותבות מראה טבעי כל כך, גרם באופן פרדוקסלי לדחייה גדולה יותר אצל אנשים שנגעו בתותבת והרגישו את המרקם הפלסטי הלא טבעי שלה. הניסיון הזה הביא את מורי לכתוב מאמר למגזין תחת הכותרת עמק המוזרות, Uncanny Valley. במאמר הזה הוא העלה השערה מרתקת וחדשנית לגבי קשר אפשרי בין מידת הריאליזם של רובוט דמוי אנוש, אנדרואיד, ומידת המשיכה או הדחייה שחשים מי שצופים בו. השם עמק המוזרות מגיע מהאנלוגיה שבה בחר מורי כדי להסביר את רעיונותיו. דמיינו לעצמכם שאתם הולכים בשביל ופוגשים בדרך דמויות אנושיות או כמו אנושיות, רובוטים, צעצועים אנושיים וכדומה. השביל מתחיל בגובה פני הים, והגובה שלו בכל נקודה בדרך מייצג את מידת המשיכה או הקשר הרגשי החיובי שלכם אל אותן הדמויות. למשל, אתם מתחילים ללכת ומיד פוגשים בזרוע רובוטית, כזו שאפשר למצוא במפעל להרכבת מכוניות. הזרוע הרובוטית היא בבירור מכונה. היא עשויה ממתכת מבריקה, יש לה כמה וכמה מפרקים, ובמקום אצבעות, יש לה מלחם. במילים אחרות היא נראית לגמרי כמו מכונה, ואין סיכוי להתבלבל בינה ובין זרוע אנושית. השביל שלנו עדיין מישורי, פחות או יותר, ובאנלוגיה, הקשר הרגשי שלנו אל הזרוע הרובוטית הוא ניטרלי לחלוטין. אותו קשר רגשי שיש לנו לטוסטר שלנו בבית. אנחנו ממשיכים ללכת בשביל ופוגשים ברובוט צעצוע קטן. זרועות, רגליים, ראש קטן עם עיניים מצוירות. זה בבירור צעצוע, אבל חמוד. אם היינו ילדים קטנים, כנראה שהיינו משחקים איתו ואפילו נותנים לו שם. אנחנו מסתכלים סביב ומגלים שהשביל הביא אותנו לגבעה קטנה. משמע, החיבור הרגשי שלנו אל אותו צעצוע חמוד מתחיל להיות משמעותי. השביל ממשיך ומטפס לגובה, ואנחנו פוגשים את צמד הרובוטים המפורסם ביותר בגלקסיה, R2-D2 ו-C-3PO מסדרת מלחמת הכוכבים. השניים האלה הם בבירור רובוטים. אפילו C-3PO, שיש לו צורה כללית אנושית, הוא בעל אור מתכתי בוהק ופנים קבועות ובלתי משתנות. אבל אף על פי כן, יש בשניים האלה משהו שגרם למיליוני מעריצי מלחמת הכוכבים להתאהב בהם. אולי זה האופי המרדני והעיקש של R2-D2 או המלנכוליות המבוהלת של C-3PO. הם מרגישים לנו מאוד אנושיים ולכן אנחנו אוהבים אותם. השביל שלנו ממש גבוה עכשיו, משהו כמו פסגת הר חרמון. ואז אנחנו משפילים את עינינו ורואים על הקרקע גופה, אדם מת. חיצונית, הגופה נראית שלמה, ללא סימני אלימות או משהו דומה, אבל האור שלה חיוור, השפתיים כחולות, והעיניים הפקוחות בוהות באוויר, ללא מיקוד. ראיתם פעם אדם מת? אני ראיתי כמה פעמים, וזה לא מראה שקל לשכוח. ההשפעה הפסיכולוגית של מפגש כזה היא עמוקה ומטלטלת מאוד, ובעיקר אנחנו מוצאים את עצמנו מנסים להתרחק מהגופה, לא לגעת בה אם לא חייבים. לפתע, אנחנו כבר לא על ההר.
השביל שלנו הוביל אותנו לתוך עמק תלול וצר, שמסמל את מידת הדחייה והסלידה שלנו מהגופה. זהו עמק המוזרות. אבל אנחנו עדיין לא בתחתיתו של עמק המוזרות. קצת קדימה ולמטה, בתחתית הנקיק, אנחנו רואים מחזה היום. עוד גופה, אבל הגופה הזו זזה. הידיים החברות מתקשחות ורוטטות, השפתיים הכחולות נפתחות ונסגרות, העיניים הלא מפוקסות זזות אנה ואנה בתוך הערובות שלהן, לא ממצמצות אפילו פעם אחת. זה החומר שממנו עשויים סיוטים. זה הבסיס לכל סרטי הזומבים שפעם צפיתם בהם. הסלידה והפחד שאנחנו חשים בתוך עמק המוזרות מגיעים לשיא. אנחנו מרימים את מבטנו קדימה ומעלה, השביל ממשיך אל צידו השני של עמק המוזרות, מטפס ועולה מעלה, עד שהוא מגיע גבוה אל ראש פסגת האברסט. שם גבוה על פסגת ההר עומד אדם. אדם רגיל, בריא, הילד שלנו, בן זוג, הורה או חבר, מישהו שאנחנו יכולים להתחבר אליו רגשית, והחיבור הרגשי הזה הוא אולי החיבור הרגשי הגבוה ביותר שבני אדם מסוגלים להגיע אליו. מה ניסה לומר לנו מסאהירו מורי במאמרו? הרעיון פשוט. ככל שיצור כלשהו ייראה לנו אנושי יותר, כך אנחנו מסוגלים לחוש כלפיו חיבה ואמפתיה בקלות רבה יותר, אבל עד גבול מסוים. רובוט שנראה דומה מאוד לבן אדם, כמעט אנושי, אבל לא לגמרי, יעורר בנו סלידה וחלחלה עמוקה. זרוע תותבת אלקטרונית שנראית חיצונית כמו זרוע מכנית לא תעורר בנו תחושות שליליות במיוחד. אנחנו אולי לא נתאהב בה אבל גם לא נסלוד ממנה. לעומת זאת, זרוע תותבת שנראית כמעט אנושית, למשל יש לה צבע אור שנראה כמעט טבעי אבל לא בדיוק, או אם יש לה מפרק אחד יותר מדי, זה כבר סיפור אחר. את הזרוע הזו אנחנו מצפים לראות בקולנוע, מחוברת אולי לגופו של נבל על כזה או אחר. אם תלחץ יד למישהו בעל זרוע כזו בלילה חשוך, כנראה שתקפוץ בבהלה ואולי אפילו תפלוט איזו צעקה. הרעיון של מורי מפתיע בחדשנותו, במיוחד לנוכח העובדה שבאותה התקופה לא היו עדיין רובוטים אנושיים, ומורי ביסס את ההשערה שלו אך ורק על סמך ניסיונו המוגבל עם זרועות מכניות ובובות שעווה. אין פלא אם כן שאף אחד לא התייחס למאמר שלו, ומורי לא קיבל עליו אפילו תגובה אחת מעמיתיו באקדמיה. אבל בחלוף 18 שנים, הגרפיקאים של פיקסאר מצאו את עצמם פוסעים בלא יודעין הישר לתוך עמק המוזרות של מורי. בילי התינוק בסרט טין טוי היה זומבי. פיקסאר לא התכוונו לעשות סרט זומבים, אבל בהינתן הטכנולוגיה הראשונית שעמדה לרשותם, הדמות שהם יצרו הייתה תינוק אנושי, אבל רק כמעט. הבעות פניו של בילי משכנעות למדי, אבל האור שלו לא נראה כמו אור טבעי, אלא כמו משהו שהיינו מצפים לראות על בובה. התנועות שלו לא בדיוק אנושיות, רק כמעט, והחיתול שלו מרגיש כמו יציקת בטון. התוצאה, בדיוק כפי שחזה מורי כמעט 20 שנה קודם לכן, היא תחושה כבדה של מועקה וחלחלה אצל הצופים. הדמות השנייה בסרטון, בובת הצעצוע, יוצרת תחושה שונה לגמרי. היא חמודה, מתוקה, והבעות הפנים שלה מעוררות חיבה אצל הקהל, בדיוק מכיוון שהיא מזכירה בן אדם, אבל לא מנסה לחצות את עמק המוזרות ולשכנע אותנו שהיא באמת בן אדם. יש לה רגליים וידיים מעץ, עיניים מצוירות ופה שהוא לא יותר מקו מתעכל. למרות שמאמרו של מסאהירו מורי היה עדיין בלתי מוכר לחלוטין, תגובת הקהל לטין טוי הביאה את פיקסאר לקבל את המסקנה הנכונה. מאותו הרגע לא ניסו יותר הגרפיקאים של פיקסאר ליצור בסרטיהם דמויות ממוחשבות ריאליסטיות באנושיותן, אלא הסתפקו בדמויות שיש להן אופי אנושי מובהק, אבל אי אפשר לטעות ולחשוב שהן אנושיות. כך קיבלנו את וודי מצעצוע של סיפור, וולי הרובוט ונמו הדג. אפילו כשישנן דמויות אנושיות בסרטים של פיקסאר, כמו במשפחת סופר-אל למשל, הן עדיין נראות יותר כמו קריקטורות, כמו הסנטר המוגזם של אבי המשפחה למשל, שנראה יותר כמו ישראל קץ ופחות כמו אדם אמיתי. פיקסאר לא היו היחידים שנתקלו בעמק המוזרות של מסאהירו מורי.
אנדי ג'ונס, במאי האנימציה של הסרט Final Fantasy, תיאר את התופעה בכתבה של המגזין Wired בשנת 2002. ציטוט, זה יכול להיעשות מטריד. ככל שאתה דוחף את הדמויות הלאה והלאה לכיוון הריאליזם האנושי, זה מתחיל להרגיש גרוטסקי. אתה מתחיל להרגיש כאילו אתה מושך בחוטים של גבייה. סוף ציטוט. אחת האנימטוריות של אולפני DreamWorks תיארה באותה הכתבה תחושה דומה שחוותה בעת העבודה על הסרט שרק. היא וצוותה נאלצו להפחית במכוון מהריאליזם של דמותה של הנסיכה פיונה, כי ככל שהדמות נעשתה מציאותית יותר, תחושות האי-נוחות של הצוות הלכו וגברו. השכיחות ההולכת וגוברת של תופעת עמק המוזרות בעקבות ההתקדמות של עולם האנימציה הממוחשבת, הביאה לגילויו מחדש של המאמר הנשכח של מסאהירו מורי. המאמר המקורי תורגם מיפנית לאנגלית, זכה לתהודה נרחבת, והחוקר היפני פורץ הדרך זכה סוף סוף להכרה הבינלאומית שהגיעה לו. אבל זו תהיה טעות לומר שהיה קונצנזוס מיידי לגבי השארת עמק המוזרות של מורי. ההפך הוא הנכון. היו לו מעט חוקרים שתהו אם אכן יש כאן תופעה פסיכולוגית נוירולוגית אמיתית, או שמדובר באוסף של אנקדוטות מקריות אצל כמה אנשים בודדים. באמצע שנות ה-2000, המחקר המדעי לגבי עמק המוזרות היה עדיין רק בחיתוליו, אבל עולם הטכנולוגיה, כפי שאתם ודאי יודעים, היה באותו הזמן בעיצומה של תנופה אדירה. כלי התוכנה והמחשבים הלכו והתפתחו במהירות מסחררת, ולבמאים ולאנימטורים לא הייתה כוונה להמתין לאף אחד. הפרק בחסות מדולה, חברת בוטיק להשמות וגיוס בעולם ההייטק. בשנים האחרונות שוק התעסוקה בעולם ההייטק נמצא בפריחה, והביקוש למהנדסים גדול יותר מאי פעם. הכירו את גילה, מפתחת ששפר עליה מזלה, והיא נמצאת באחד התחומים החמים ביותר בעולם הזה. עיבוד שפה טבעית, שזה תחום שבו מנסים להתמודד עם האתגר של איך המחשב מאבד ומתמודד עם שפה טבעית. תחום מאוד מאוד צומח בשנים האחרונות, מאוד מבוקש. מטבע הדברים, פרופיל הלינקדאין של גילה מושך אליו המון תשומת לב מחברות ההשמה. קיבלתי לא מעט פניות בלינקדאין שאכן הרגישו כמו ספאם. אצל טל משום מה זה היה שונה. טל היא מגייסת במדולה ופנתה לגילה דרך לינקדאין לפני כשנתיים. אבל מה הפך את ההצעה של טל לשונה ומיוחדת ביחס לפניות האחרות לגילה? הסברתי לה מה אני עושה עכשיו ומה בדיוק אני אחפש לכשיגיע הזמן לחפש עבודה. וזה היה נראה שהיא הפנימה את זה, ובאמת בפנייה השנייה שהיא עשתה אליי השנה, זו הייתה פנייה מאוד מדויקת, מאוד בהתאם למה שהגדרתי שאני רוצה לעשות, גם מבחינת התחום וגם מבחינת העיסוק עצמו, התפקיד. והתחושה הייתה מאוד מאוד אישית. מקצוענות ואכפתיות. זה הסוד של מדולה. וזה ממש איתים בול, זאת אומרת, היא הצליחה בים העבודות הלא רלוונטיות, היא הצליחה לדוג את השתי העבודות שבאמת היו רלוונטיות ועניינו אותי וגרמו לי להתקדם בתהליך. לאורך כל התהליך, הרעיונות וההמתנה להצעת עבודה, היא ליוותה אותי באופן צמוד, והיא תמיד נתנה לי תחושה שבאמת אכפת לה, שזה לא היא עושה את זה רק כי זאת העבודה שלה או כי היא מקבלת על זה כסף, אלא שבאמת אכפת לה שאני אהיה מרוצה ושהעבודה תתאים לי, וזה מאוד נתנה לי תחושה של תמיכה. ממש הרגשתי שהיא תומכת בי לאורך התהליך. האכפתיות והדיוק בהשמה הן הסיבה לכך שגילה מצאה את מקומה בסופו של דבר באחת מחברות הטכנולוגיה הגדולות והמובילות בעולם בתחום הפיננסי. ואגב, לא רק גילה הרוויחה מהקשר עם מדולה. גם אני יצאתי מרווח. רציתי להוסיף עוד משהו אחד, שבזכות מדולה, לא רק שמדולה סייעו לי למצוא עבודה, הם גם עשו לי היכרות עם רשת עושים היסטוריה, אז גם זה בזכות מדולה, ותודה להם. אז אל תבזבזו את הזמן שלכם ברעיונות עבודה מיותרים. תנו למדולה לעזור לכם למצוא את משרת החלומות שלכם בהייטק. מדולה מגייסת לתפקידי ניהול, פיתוח ומחקר במגוון תחומים, מהבטחת מידע ופיננסים ועד משין לרנינג. בקרו במדולה.co.il והגישו את קורות החיים שלכם למשרות המוצעות.
רוברט זמקיס נחשב בעיני רבים לאחד הבמאים המוצלחים שיצאו מהוליווד. בהמתחתו כמה מהלהיטים הגדולים ביותר של 30 השנים האחרונות, כדוגמת הסדרה בחזרה לעתיד, מי הפליל את רוג'ר רביט ופורסט גאמפ, קלאסיקה קולנועית בחיכובו של טום הנקס, שאפילו הביאה לזמקיס אוסקר על הבימוי. זמקיס גם נחשב לבמאי פורץ דרך בכל הנוגע לשימוש באפקטים מיוחדים בקולנוע. למשל, בסרט בחזרה לעתיד 2 ב-1989, הוא נעזר בגרפיקה ממוחשבת כדי לאפשר לכוכב הסרט, מייקל ג'יי פוקס, לגלם שלוש דמויות שונות בו זמנית על המסך, או כדי להציג קריש הולוגרפי, כביכול מהסרט מלטעות 19. גם בפורסט גאמפ עשה זמקיס שימוש בלא מעט גרפיקה ממוחשבת, כדי להכניס את טום הנקס לסצנות היסטוריות שונות, ביניהן מפגש עם הנשיא המנוח ג'יי אף קנדי. אין פלא אם כן, שזמקיס מצא את הרעיון של דמויות אנושיות ממוחשבות לחלוטין, מפתה כמו שירתה של הסירנה. ב-1997 הקים זמקיס אולפן סרטים עצמאי בשם Image Movers, במסגרתו ביים מספר סרטים מצליחים. ב-2004 החליט זמקיס לפצוח בפרויקט שאפתני במיוחד. סרט ילדים בשם רכבת לקוטב, Polar Express, שיהיה כולו עשוי באנימציה ממוחשבת בעזרת טכנולוגיה פורצת דרך בזמנה של לכידת תנועה, motion capture. לכידת תנועה היא תהליך שבו מקליטים את התנועה של שחקן אנושי ומלבישים אותה על דמות מצוירת. השילוב של איור ממוחשב מציאותי ומדויק, יחד עם תנועות גוף ומשחק אמין של שחקנים אנושיים, היה אמור להפיק דמויות אנושיות קרובות יותר מאי פעם לבני אדם אמיתיים. אני מניח שבשלב הזה אתם כבר מתחילים להבין לאן נוסעת הרכבת הספציפית הזו. לו היה רוברט זמקיס מתעמק במאמרו של מסאהירו מורי משנת 1970, הוא היה מגלה שם השערה מטרידה נוספת. מורי כתב שמניסיונו, לתנועה יש השפעה דרמטית על עמק המוזרות. היא מקצינה אותו, הפסגות נעשות גבוהות יותר והעמק עמוק יותר. למשל, זרוע רובוטית חסרת תנועה לא תחולל אצלנו תחושה מיוחדת, אבל אם תחל הזרוע לנוע באופן שמזכיר מאוד תנועה אנושית, אנחנו חיש מהר נפתח כלפיה חיבה מסוימת, כמו אל חיית מחמד. וגם ההפך הוא הנכון. גבייה חסרת תנועה תעורר אצלנו חלחלה ותחושות לא נעימות, אבל אם הגבייה תתחיל לזוז, החלחלה עשויה להפוך חיש מהר לאימה ופחד של ממש. במילים אחרות, לא רק שהדמויות האנושיות בסרט רכבת לקוטב יהיו מציאותיות מאוד מבחינה חזותית, שזה כבר מביא אותם קרוב מאוד לעמק המוזרות, הוספת האלמנט של לכידת תנועה ריאליסטית איים להפוך את רכבת לקוטב לפיאסקו בסדר הגודל של השקת קו הרכבת ירושלים תל אביב. אבל זמקיס, שכאמור היה מאז ומתמיד פורץ דרך בשילוב טכנולוגיה בסרטיו, רץ קדימה. התקוות מהסרט היו גבוהות. אם זמקיס זוכה האוסקר כבמאי וטום הנקס הגדול בתור הכוכב הראשי, אין סיבה שהצמד המוכשר הזה לא ישחזר את ההצלחה האדירה של פורסט גאמפ. אבל זה לא מה שקרה. רכבת לקוטב, שהפקתו עלתה כ-165 מיליון דולר, הכניס רק 23 מיליון דולר בשבוע הראשון להקרנתו. לשם השוואה, משפחת סופר על של פיקסר, שעלה להקרנים שבוע קודם לכן, גרף פי 4 יותר בשבוע הראשון שלו. רכבת לקוטב לא היה כישלון מוחלט. בכל זאת, הוא הכניס כ-300 מיליון דולר בסך הכל, שזה סכום לא מבוטל, והיו מבקרים ששיבחו את זמקיס על התעוזה והיצירתיות של הסרט, אבל הדעה הרווחת הייתה שהסרט לא מוצלח במיוחד, בעיקר מכיוון שהתסריט היה בינוני למדי. פסק דין מאכזב בהתחשב בתקוות הגבוהות שכולם תלו בבמאי ובכוכב הסרט. טענה אחת שחזרה שוב ושוב בכל טור ביקורת קולנוע שנכתב על רכבת לקוטב, הייתה שחלק גדול מהבעיה של הסרט הייתה בדמויות האנושיות שבו. למשל, אחד המבקרים כתב, ציטוט, העובדה העצובה היא שהדמויות ברכבת לקוטב של רוברט זמקיס, שנוצרו באמצעות גרפיקה ממוחשבת והטכנולוגיה החדשה של לכידת תנועה, הן בקיצור קריפיות. כשצפיתי בנושא הרכבת בעלי העיניים המתות ובתנועות הטבעיות כביכול שלהן, זה גרם לי לחשוב יותר על גולום בשר הטבעות מאשר על משהו שקשור בחג המולד. רכבת הקוטב היא רכבת של זומבים. סוף ציטוט. למרות הביקורות הפושרות, זמקיס לא התייאש.
בסופו של דבר, גרפיקה ממוחשבת ולחידת תנועה היו עדיין טכנולוגיות ראשוניות ובוסריות, והעובדה שרכבת לקוטב קשה יחסית בניסיונו להביא למסך דמויות משכנעות, אין פירושו שאי אפשר לעשות זאת בכלל. ואכן, הסרט הבא של זמקיס, בואוולף, עיבוד מודרני של פואמטיקה שיצא לאור ב-2007, זכה להצלחה גדולה יותר. אמנם הסרט לא הרוויח הרבה בקופות, אבל הביקורות היו חיוביות למדי. גם כאן נשמעו טענות לגבי האמינות והמראה הכללי של הדמויות האנושיות, אבל עושה רושם שהתסריט היה מוצלח מספיק כדי לפצות על קשיי האנימציה. זמקיס ניגש לסרטו הבא, סרט ילדים נוסף בשם דרושות אמהות במאדים, Mars Needs Moms. הפעם זמקיס לא היה במאי, אלא רק המפיק, אבל ברוח סרטיו הקודמים גם הסרט הזה עשה שימוש מסיבי בטכנולוגיית לכידת התנועה. הפעם לא שיחק לו מזלו. התסריט בכללותו, אודות ילד בן 9 שאימו נחטפת על ידי בני מאדים, היה כל כך גרוע ולא אמין, שלא היה לו שום סיכוי לטשטש את העובדה המצערת שהדמויות בסרט נפלו עמוק עמוק לתוך עמק המוזרות. כל בני האדם בסרט נראים קצת כמו קופים, כתב מבקר אחד, כאילו שהאבולוציה נעצרה איפשהו באמצע הדרך. הדמויות בדרושות אמהות במאדים נראות כמו בובות שעווה, התנועות שלהן משונות והעיניים שלהן מתות כמו אלו של בובות בחלון ראווה, כתב מבקר אחר. ביקורות הסרט היו כה קטלניות והכישלון הקופתי כל כך מהדהד, $7 מיליון בלבד בשבוע הראשון, עד שחברת דיסני שעד אז שיתפה פעולה עם Image Movers, אולפן הסרטים של זמקיס, החליטה לסיים את העבודה המשותפת עוד באותה השנה. בואו נהיה לרגע הוגנים עם רוברט זמקיס. הוא פורץ דרך, וכמו כל פורץ דרך לפניו, מקולומבוס ועד ניל ארמסטרונג, הוא הלך בדרך חדשה ולא מוכרת ונפל לתוך בורות לא ידועים. אבל האם הטכנולוגיה החדשה של לכידת תנועה היא הסיבה לכישלון? במבט לאחור ברור שלא. היו לא מעט סרטים שעשו שימוש בטכנולוגיה הזו בהצלחה מרשימה, בתנאי שהדמויות המדוברות לא היו דמויות אנושיות ריאליסטיות. למשל, גולום בסרטי שר הטבעות או הנבי בסרט אבטר. כיום, אחרי כמעט 20 שנים של הצלחות וכישלונות, ישנה הסכמה כללית בקרב אנשי המקצוע שעמק המוזרות היא תופעה פסיכולוגית אמיתית שיש לקחת בחשבון, ושיהיה קשה מאוד ליצור דמויות אנושיות ריאליסטיות שיהיו מסוגלות לדלג אל הצד השני של העמק. הנטייה העכשווית בקרב בימי הסרטים, נכון לזמן כתיבת פרק זה כמובן, היא לא ליצור סרטים מונפשים לגמרי, כמו סרטיו של זמקיס, אלא לשלב את הדמויות האנושיות המונפשות בסצנות מצולמות רגילות, ובכך לטשטש את הגבול בין אנימציה וצילום. למשל, בסרט רוג אחת מסדרת מלחמת הכוכבים, רק שתי דמויות הן מונפשות לחלוטין. הראשון הוא טרקין, מפקד כוכב המוות, והשנייה הנסיכה ליה. בשני המקרים לא היו ליוצרים הרבה ברירות. הסיפור של רוג אחת מתרחש לפני העלילה של מלחמת הכוכבים המקורי, ולכן היה עליהם להציג את דמותה של קרי פישר, הנסיכה ליה, כפי שהייתה לפני 40 שנה. פיטר קושין, השחקן שגילם את טרקין בסרט המקורי, הלך לעולמו לפני שנים רבות. בשני המקרים, הבמאי הקפיד לשמור את דקות המסך של שתי הדמויות הממוחשבות למינימום האפשרי. בשלב זה של סיפורנו, אני מניח שאתם אולי שואלים את עצמכם, אז מה? אוקיי, אז קשה ליצור דמויות אנושיות ריאליסטיות בסרטים. So what? את מי זה מעניין? למה זה חשוב? זו שאלה לגיטימית, ואולי זו גם הסיבה שאף אחד לא לקח את המאמר של מסאהירו מורי ברצינות במשך כל כך הרבה זמן. שתי תשובות עקרוניות עולות בתגובה לשאלה הזו. הראשונה היא שבמציאות הטכנולוגית שלנו, תופעת עמק המוזרות הולכת ומקבלת חשיבות רבה יותר משנה לשנה, ובתחומים הרבה יותר חשובים ומהותיים, יסלחו לי כל חבריי מהברנג'ה התל אביבית, מקולנוע ואנימציה. הרובוטיקה, שבשנות ה-70 הייתה קוריוז שמדע בדיוני, הופכת יותר ויותר רלוונטית לעולם האמיתי. רובוטים מתוחכמים, בעלי בינה מלאכותית מתקדמת, הולכים ונכנסים לשימוש במפעלים, צבא, בתי חולים ואפילו בבתים. היפנים בפרט, שהאוכלוסייה שלהם הולכת ומזדקנת במהירות, עובדים במרץ על אנדרואידים שיסייעו לקשישים במטלות היום-יום. אם נרצה שהציבור הרחב יקבל בברכה את שליטנו הרוב...
זאת אומרת את העוזרים הרובוטים, ולא ידחה אותם בשעת נפש, כדאי שנדע כיצד לעצב אותם נכון. התשובה השנייה היא שהבנה טובה של תופעת עמק המוזרות עשויה לסייע לנו להבין טוב יותר את מוחנו שלנו והמנגנונים ששולטים באינטראקציה עם הסביבה. ישנם חוקרים שסבורים שיש קשר בין עמק המוזרות ובין תופעות שמזכירות אותו. למשל, הפחד שלנו מליצנים או הרתיעה שמפגינים חלק מהאנשים מטרנסג'נדרים. זאת ועוד, ייתכן שיש קשר בין עמק המוזרות ומחלות נוירולוגיות שונות, כדוגמת תסמונת קפגרס. תסמונת קפגרס היא הפרעה נפשית שבה החולה חש שחבר, בן זוג או קרוב משפחה הוא למעשה מתחזה, שהוחלף במישהו אחר שדומה לו בדיוק או אפילו ברובוט אנושי. הבנה טובה יותר של עמק המוזרות עשויה לשפוך אור גם על התופעות האלה. מה הם אם כן ההסברים שמעלים החוקרים לגבי תופעת עמק המוזרות? נכון להיום לא נערכו המון מחקרים בנושא, וגם מאלה שכן נעשו קשה להסיק מסקנות חד משמעיות. תופעת עמק המוזרות היא סובייקטיבית מאוד, ותלויה לא רק בדמות שאנחנו מראים, אלא גם באדם שצופה בה. החוקרים הראו בבירור שתחושת הגועל והחלחלה של עמק המוזרות חזקה יותר אצל אנשים שחשים אי נוחות גם במצבים אחרים, כגון הליכה בבית קברות או שינה במיטה של מישהו שהלך לעולמו. זאת ועוד, קשה להגדיר במדויק מהי אותה תחושת מוזרות שאנחנו מנסים למדוד. האם מדובר בגועל או עצבנות או אולי פשוט תחייה אסתטית? מכאן שנכון להיום אין לנו תשובות של ממש אלא בעיקר השערות. הסברה הנפוצה ביותר היא שעמק המוזרות הוא תוצר של האבולוציה שלנו. מיליוני שנות ברירה טבעית לימדו את מוחנו לזהות אצל אנשים אחרים סימנים שמעידים על בריאות לקויה, שמצביעים אולי על מחלה מדבקת או פוריות נמוכה. אם אנחנו מזהים סימנים שכאלה, הם יוצרים אצלנו תגובת רתיעה אינסטינקטיבית שזהה באופייה לתגובת גועל, למשל, למראה מזון מקולקל. היכולת הזו משוכללת במיוחד בכל מה שקשור לאינטראקציה עם בני אדם ומינים של בעלי חיים שקרובים לנו מבחינה גנטית, בעלי חיים שמסוגלים להדביק אותנו במחלות ובטפילים שלהם. מסיבה זו, מוחנו מסוגל לקרוא ולהבחין גם ברמה התת-הכרתית בשינויים מזעריים בהבעות פנים ובמבנה פנים. ההשערה הזו יכולה להסביר מדוע כל כך קשה לאנימטורים לחצות את עמק המוזרות וליצור דמות מונפשת מושלמת. רק לשם הדוגמה, כשהשפתיים שלנו נפתחות לשם דיבור, הן לא נפתחות באופן מושלם. טיפות רוק זהירות בקצות השפתיים גורמות לשפתיים להידבק מעט זו לזו, כך שהפתיחה לא מלאה, היא לא כמו אליפסה מושלמת. זו תנועה זהירה, תת מילימטרית, שסביר להניח שמעולם אפילו לא חשבתם עליה. אבל האנימטורים יודעים שאם לא ידמו את ההדבקה הזערורית הזו בקצה השפתיים, הצופים יחושו בהבדל. הם כנראה לא יבינו מה לא בסדר בדמות שהם רואים מולם, אבל משהו בה יהיה לא בסדר בכל זאת. השערה הזו מקבלת משנה תוקף בעקבות ניסוי שנערך באוניברסיטת פרינסטון שבארצות הברית בשנת 2009. בניסוי הראו לקופים שלוש תמונות. אחת, צילום של קוף אמיתי, השנייה, הדמיה תלת-ממדית לא מציאותית של קוף, והשלישית, הדמיה תלת-ממדית מציאותית של קוף. הקופים שהשתתפו בניסוי העדיפו בבירור להתבונן בתמונה האמיתית ובהדמיה הלא מציאותית, ולא אהבו להתבונן בהדמיה המציאותית שלו. התוצאות האלה עומדות בקנה אחד עם תופעת עמק המוזרות אצל בני אדם. הדמיה לא מציאותית נמצאת לפני עמק המוזרות, ותמונה של קוף אמיתי נמצאת אחרי עמק המוזרות. הדמיה מציאותית נופלת בדיוק לתוך עמק המוזרות. הניסוי הזה מחזק את ההשערה שמקורה של התופעה הוא אבולוציוני וביולוגי. הסבר נוסף לעמק המוזרות נוטה יותר לכיוון הנוירולוגי. מוחנו נוטה לחלק את כל מה שהוא רואה סביבו לקטגוריות ברורות, כדי להקל על המאמץ המנטלי שכרוך בקבלת החלטות. כללי האצבע המנטליים האלה משרתים את האינטרס ההישרדותי שלנו. למשל, אם אני רואה משהו שחור, קטן ובעל הרבה רגליים הולך על הרצפה לידי, המוח מיד מכניס אותו לקטגוריה של עכביש ארסי ומפעיל מנגנוני פחד ורתיעה. ולא משנה אם שנייה אחר כך נבין שזו בעצם חיפושית קטנה ובלתי מזיקה.
בנוסף, פסיכולוגים יודעים מזה זמן רב שבני אדם לא אוהבים קונפליקטים קוגניטיביים, מצבים שבהם המוח מתקשה להכניס משהו לתוך קטגוריה ברורה ומובהקת. לדוגמה, אם אנחנו אוהבי חיות ורגילים לסווג אוהבי חיות אחרים כאנשים טובים, יהיה לנו קשה להתמודד עם תמונה של אדולף היטלר משחק בחביבות עם בלונדי, הכלב שלו. האהבה העזה שמפגין היטלר לכלבו לא מתיישבת עם כל שאר הדברים שאנחנו יודעים עליו. ההשערה אם כן היא שדמויות כמעט אנושיות יוצרות אצלנו מצוקה נפשית, כיוון שמוחנו מתקשה להכניס את הדמות שהוא רואה מולו לקטגוריה מובהקת. כל עוד הרובוט או הדמות המצוירת נראים שונים מספיק מבן אדם אמיתי, המוח מתייחס אליהם כלא אנושי ומנתח אותם בצורה סלחנית כביכול. הוא לא מצפה מהזרוע הרובוטית להתנהג ולראות כאנושית, ולכן אין כאן קונפליקט. אבל ברגע שהדמות הופכת להיות ריאליסטית מאוד, המוח מכניס אותה לקטגוריה של יצור אנושי ומתייחס אליה בהתאם. אבל כיוון שעדיין אפשר להבחין בכך שלא מדובר בבן אדם אמיתי, נוצר דיסוננס קוגניטיבי, ובעקבותיו מצוקה רגשית. אנלוגיה מוצלחת התופעה הזו היא האהבה שאנחנו מפגינים כלפי גורי כלבים חמודים. בעיקר בגלל שהם קצת מזכירים לנו תינוקות אנושיים, ראש גדול יחסית, עיניים גדולות, התנהגות שובבית. אבל מצד שני, ברור כשמש שתינוק אנושי בעל תכונות כלביות יעורר אצלנו חלחלה עמוקה. אם כן, המדע עדיין מתמודד עם חידת עמק המוזרות. מה אפשר לעשות בינתיים? אם תשאלו את מסאהירו מורי, שתפיסת העולם שלו שואבת את ההשראה שלה מהפילוסופיה הבודהיסטית, התשובה ברורה. ציטוט, אני תמיד אומר להם לעצור לפני עמק המוזרות. למה אתה חייב לקחת את הסיכון לנסות ולהתקרב כל כך לצד השני? קח לדוגמה פסל עץ של הבודהה. המגע האחרון של הסכין בפסל העץ יכול להרוס את הפסל כולו. יש רק מקום זעום מאוד לטעות. זה אפילו לא מעניין לפתח רובוט שנראה בדיוק כמו בן אדם לדעתי. אני חושב שרובוטים צריכים להיות שונים מבני אדם. סוף ציטוט. אבל המציאות מוכיחה לנו שלבמאים, אנימטורים ומתכנני רובוטים אין שום כוונה לשעות להצעתו של מורי. כמו לכל אורך ההיסטוריה האנושית, הדחף הטבעי שלנו למתוח את גבולות האפשר ולראות מה מסתתר מעברו השני של האוקיינוס גובר על כל שיקול אחר. למעשה, הנועל המקובל בתעשיית הסרטים היום הוא לסרוק ולצלם את גופו של כוכב הסרט באופן מלא ומדוקדק לפני תחילת הצילומים, כדי שאפשר יהיה להנפיש אותו במידה והבמה ירצה להוסיף סצנות מאוחר יותר, או אם חלילה השחקן ילך לעולמו במהלך הצילומים, כפי שקרה לא פעם. במילים אחרות, סביר להניח שנמשיך לראות על המסך ובעולם האמיתי יותר ויותר דמויות מונפשות אנושיות, ואולי גם רובוטים אנושיים. מי אתה? אני רן. לא, אתה לא. אתה רובוט שמתחזה לרן, אני יודע מי זה רן. טוב, אל תהיה מגוחך. אתה כנראה סובל מתסמולת קאפגרס. נדמה לך שהאדם מולך הוא רובוט, אבל זו אשליה. לא, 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 תביא לי את המים האלה. קאפגרס, אלק. מה זה? מה קרה פה? עזוב, דני עוד פעם מנסה להחליף אותך ברובוט כדי להוזיל עלויות. תאמין לי, הדני הזה... זהו, עד כאן. תודה לדורון פישלר על עריכת הפרק. כשזה מגיע לענייני סרטים, פישלר הוא האדם הנכון לדבר איתו. תודה גם לדור קומט שאת קולו שמעתם בסוף הפרק. מיד נמשיך עם עדכון על השקת פודקאסט חדש ברשת עושים היסטוריה בשם, שימו לב, עושים רכב. וגם תשובות לשאלת עושים היסטוריה הקודמת ועוד ועוד, אבל ראשית, חסות. הפרק בחסות מובילאי, המובילה העולמית בפיתוח, ייצור ושיווק מערכות סיוע מתקדמות לנהג ופיתוח רכבים אוטונומיים, המגייסת מפתחים ואלגוריתמאים בתחומי הבינה המלאכותית, ראייה ממוחשבת, עיבוד תמונה ועוד. אני מניח שגם אתם כמוני מאוד סקרנים לדעת מתי אנחנו צפויים סוף סוף לחוות בישראל את מהפכת הרכבים האוטונומיים שכולם כל כך מצפים לה. אז איתי על הקו נמצא אחד מהאנשים המתאימים ביותר לענות על השאלה הזו, ארז דגן, סמנכ"ל הפיתוח והאסטרטגיה
של מובילאי. אהלן ארז. אהלן, אהלן. מערכות של מובילאי שמסייעות במניעת תאונות דרכים קיימות היום, לא מעט מכוניות בישראל, כשאתם מדברים על המטרה של הפחתת תאונות דרכים. כמה לדעתך אפשר לשאוף לשיפור בתחום הזה עם בעצם המערכות של מובילאי? הדבר המדיד העיקרי זה insurance claims. ורואים שהם ירידות, הן מאוד משמעותיות של מעל ל-50%. זה מה קיים כיום. מה הפוטנציאל שצריך ואפשר לשאוף אליו, אני חושב שזה השמיים הם הגבול. אין סיבה שעד כדי פורס מז'ור וסיטואציות אקוטיות שנקלעים אליהם, שלא נגיע למערכות ש 100% זה מספר מאוד קשה, אבל מאוד קרוב לזה נמנעות מתאונות. יש שני נתיבים שבהם נהיגה אוטונומית תפגוש את לקוח הקצה. הנתיב הראשון זה בסנריו ספציפיים ומוגדרים מראש שבהם אפשר להעביר את האחריות לרכב. דוגמה הכי טובה לזה זה פקק תנועה. במצב כזה הרכב יודע ונבחן שהוא יודע לקחת אחריות מלאה מהנהג. דוגמה אחרת או הרחבה קלה של זה זה שרק בהייווייז, רק בכבישים מהירים, שני אלה זה משוגרים לשוק מכמה כיוונים, מכמה חברות בשנתיים הקרובות. הנתיב השני שדרכו אוטונומיות תפגוש לקוח קצה היא מהפכה הרבה יותר גדולה שקורית בעולם התחבורה, שבאה ואומרת לקוח לא רוצה בכלל רכב, הוא רוצה קילומטר של נסיעה. בוא לא נמכור לו רכב, נחזיק מוניות אוטונומיות שמוכרות קילומטרים. הערוץ הזה גם כבר מתחילים פרויקטים מסחריים ברחבי העולם בשנתיים הקרובות. פרסום ממוקדם יותר השבוע שיצאנו בו עם חברת פולקסווגן, מתעתד להציג את זה בתל אביב בשנת 2022. מגניב, לא רחוק, ממש מעבר לפינה. ארז אגן, תודה רבה לך. אז נסיים ונאמר שמובילאי מזמינה אתכם להצטרף אליה ולקחת חלק במהפכה מצילת החיים של נהיגה אוטונומית. מובילאי מגייסת בוגרים מצטיינים ואנשי אלגוריתמים בתחומי הבינה המלאכותית, כמו למשל Deep Learning, וגם ראייה ממוחשבת, Data Sciences, מפתחי C++, Embedded, Python, חומרה, ולידציה, QA ועוד ועוד. בקרו באתר המשרות של מובילאי בכתובת careers.mobilai.com/positions. חובבי רכב וטכנולוגיה, חדשות טובות עבורכם. עושים רכב, הפודקאסט החדש ביותר ברשת שלנו, עולה לאוויר בשבוע הבא. מגיש התוכנית הוא אסף ברשי. מאזיני עושים היסטוריה הוותיקים, אולי זוכרים את ברשי מסדרת הפרקים שעשיתי על ההיסטוריה של מנוע הבנזין והמכוניות הגרמניות של דיימלר וחבריו. אסף הוא עיתונאי רכב ותיק מאוד, עם למעלה מ-20 שנות ניסיון, ככתב שטח, עורך ומרצה, במגוון של מגזינים ואתרי אינטרנט בתחום התחבורה. ולא פחות חשוב, הוא גם אחד האנשים הכי מצחיקים שאני מכיר. אז יש למה לצפות. הפרק הראשון של עושים רכב יעסוק בשתי מגמות מנוגדות לכאורה, ואני מדגיש לכאורה, בעולם הרכב. יצרניות שעושות במקביל רכבי קרוס אובר גדולים ויוקרתיים, וגם רכבים פשוטים וגנריים לעולם התחבורה האוטונומית שמתרגש עלינו בשנים הבאות. איך משתלבות שתי המגמות האלה, ומה הן מגלות לנו על מה שיקרה בכבישים בעוד כמה שנים? האזינו לפרק ותדעו. עושים רכב זמינה באפליקציית עושים היסטוריה באנדרואיד, חפשו עושים היסטוריה בחנות של גוגל, וכמובן בכל אפליקציות הפודקאסטים באשר הן גם באייפון. אתם יכולים גם להירשם לרשימת התפוצה בדואר האלקטרוני, ולקבל עדכון על כל פרק שיוצא. עושים רכב עם אסף ברשי, פודקאסט חדש על העבר, ההווה והעתיד של כל מה שנוסע על גלגלים. עוד מילה אישית שלי. אני רוצה להודות לכל מי שכתב אליי במייל, באתר או ברשתות החברתיות על סדרת הפרקים אודות חטיבה 188 במלחמת יום הכיפורים. אני מקבל המון פידבקים מכם גם בשגרה, אבל משהו בפרקים האלה היה שונה, והתגובות שקיבלתי מכם היו חמות ומרגשות באופן יוצא מן הכלל. אנשים סיפרו לי על דמעות שירדו להם במכונית, באוטובוס, במשרד, סיפרו לי על קרובי משפחה שלהם שהיו ברמת הגולן במלחמה, פנו אליי לוחמים נוספים של חטיבה 188 עם הסיפורים האישיים שלהם, פשוט מדהים. אין ספק שהמלחמה הזו, שנדמה לפעמים שהיא נמצאת בעבר הרחוק, היא עדיין פצע פתוח וכואב מאוד בחברה שלנו. זה כבוד עבורי להיות חלק מהצוות שדואג שסיפורי הגבורה במלחמה לא ישכחו. ובעניין אחר לגמרי. בפרק הקודם שאלתי אתכם, מהו סיפור הפשע שלכם?
האם הכרתם אדם שהפך אחר כך לפושע? האם הייתם עדים לפשע? זה מתחבר לפודקאסט החדש הנוסף ברשת שלנו, עושים פשיעה, תוכנית על פשיעה, משטרה ומשפט, שעלה לאוויר גם כן בחודש שעבר. אז יש לי תחושה, רק תחושה, שאולי אתם לא בדיוק הקהל האידיאלי לשאול אותו לגבי פשעים. אריה שפירה סיפר שבכיתה ה' הוא העתיק במבחן, עדי לוי, יש קשר משפחתי, סיפר על הקלמר שנגנב לו בכיתה ד', ועוד עדי, עדי טל, התוודה שהוא רימה בגוגוים. מה אני אגיד לכם אנשים? מכולכם ביחד אני לא יכול לאסוף קאסט לאושן 2. אבל פה ושם היו גם כמה פניני פשע. מושון תמיר למשל סיפר על חוויה שלו מ-2006. ציטוט, חיפה, לילה. אני עולה על מונית שירות ויחד איתי עולה עוד מישהו. הוא רואה אותי, ילד טוב עם משקפיים ומתחיל לדבר איתי. אתה מבין במחשבים? אם אני מביא לך ויזה חמה שעוד לא דיווחו עליה, אתה יכול להוציא ממנה משהו? אני מנסה להתנער ממנו, אבל אנחנו יורדים באותה התחנה בהדר. בהזדמנות הראשונה אני מצליח לשחרר אותו ממני, כשאני נכנס לוודי נסנס, ומרגיש הרבה יותר רגוע. רועי עריכה סיפר על עמית לעבודה, שעשה איתו פרויקט באותה חברת כימיקלים. אדם חביב ומשעשע, וצירף קישור לכתבה מוויינט. מסתבר שאותו בחור רצח מאוחר יותר את גרושתו, ביטר את הגופה שלה והחביא אותה במקלחת. אכן, אדם חביב. מאזין ותיק של התוכנית שביקש לא להזדהות, רשם לי את הסיפור הבא. בשנת 1990, כאשר הייתי בן 12, השתתפתי בתחרות שחמט בנתניה. במהלך התחרות היה אפשר לשים לב לשחקן שהתנהג בצורה מאוד מוחצנת ואקסטרווגנדית, קולני ומלא ביטחון עצמי וקריזמה. היה ברור שמדובר באדם יוצא דופן, וככל הנראה בעייתי, גם בעיניים של ילד בן 12. שנה לאחר מכן הוא נידון במשפט ל-20 שנה בכלא, על אונס של ילדה. זה מה שנקרא חושים לא רעים בשביל ילד בן 12. תודה רבה לכל המאזינים שכתבו לי, ועם סיפורי פשע הזה כוסתי שלכם, אתם מוזמנים להאזין לעושים פשיעה. מה עוד חדש ברשת עושים היסטוריה? בעושים תנך, יותם שטיינמן מארח את פרופסור ישראל פינקנשטיין על ההיסטוריה של ההיסטוריה. על המחקר המדעי של הטקסט התנכי, מתי ואיך התחילו לחקור את המקרא והמזרח הקדום, ואיך הכל משתלב עם עולם הארכיאולוגיה. בעושים עסקים, אבי קץ, מייסד רשת קופיקס. חגי גולן מראיין את קץ על פשיטת הרגל שלו, על הקמת רשת החנויות כפר הצעצועים, ועל מהפכת בתי הקפה. בעושים פוליטיקה, דפנה ליאל וברק רביד, הפרשן המדיני של חדשות 10, על בית הדין הבינלאומי בהאג. מי מושך בחוטים, ועד כמה הוא באמת משפיע על קבלת ההחלטות בישראל. בעושים רפואה, הפרק על קרון. קוליטיס, קרון ומחלות מעי דלקתיות אחרות, משפיעות על חייהם של עשרות אלפי ישראלים. איך פועלת מערכת העיכול, ומדוע היא פגיעה כל כך לדלקות הכרוניות האלה? ואחרון חביב, עושים תוכנה. רן ברזיק הוא טרול. את זה לא אני אמרתי, הוא אומר את זה על עצמו. חן פלדמן ועמית בנדור משוחחים עם ברזיק על מחדלי אבטחת המידע באתרי אינטרנט, ועיקר אתרים של מפלגות גדולות שברזיק די נהנה להתעלל בהם, מסתבר. מה צריך מפתח אתרים לעשות כדי להימנע משגיאות מטופשות? רמז, לא הרבה. כל הפודקאסטים באתר שלנו runlevy.com, יחד עם קישורים להאזנה באפליקציות והצטרפות לרשימות התפוצה. כתמיד, אם אתם אוהבים את התוכנית, מעוניינים לתמוך בה, אתם מוזמנים לרכוש את ספריי מהחנות שבאתר. שלושה ספרים תמצאו בחנות, האוניברסיטה הקטנה של המדעים, ספר שמביא את כל העקרונות החשובים במדע, בביסים קטנים וקלים לעיכול, פרפטום מובילה, סיפורה של אחת החידות המסקרנות ביותר בעולם הפיזיקה, מכונות של תנועה מתמדת, ואחרון חביב, קרב מוחות, ההיסטוריה הזדונית של הווירוסים למחשב, גם בעולם וגם סיפורים לא מוכרים מישראל. תודה על תמיכתכם בעושים היסטוריה. עושים היסטוריה הם יוסי מץ ודור קומט בעריכה, אביב שם טוב במחירות, שרה סילבצקי מנהלת הקהילות ומנהלת את סיפור משפחתי, ואני תימור המנהל העסקי, ואני רן לוי כותב ומגיש. אנחנו נשתמע בעוד שבועיים. להתראות. In this house we obey the laws of thermodynamics.